לפני שנראה לכם את הטבלה שעשינו כבר לפני כמה שנים על איראן המלכי ובונה אטום, נראה מה מופיע היום בכותרות. בעצם זה מעריב, מופיע בעצם הרבה בכותרות, זה מופיע מוסד ב-2012, איראן סוגרת קצוות לקראת ייצור פצצה, ואין מסמכים סודיים של ארגון הביון הישראלי שודפו לגרדיאן ואלג'ירה מגלים כי עד 2004 הייתה איראן אמורה להכשיר מפעל שיפיק די פלוטוניום לצורסה גרעינית. יכול להיות, יש מלא פרטי המסמך ואל פירוט מלא של יכולות. לפני שנראית את הטבלה נראה אולי דברים מעניינים לכבוד פורים. אם כן, גימטריה מעניינת, איראן, עמלק, 262-240, 502, אדום, ישמעאל, 51-52, ורק רוסן אובמה, גם 502, האור אמן, 502. מעניין הקשר כמובן שברק רוסן אובמה מסמל את אדום ישמעאל, צנצרות ואיסלאם. איראן עמלק, אנחנו רואים פירוש, איך שהם רוצים לשם ישראל, חוד, האור אמן גם מתייחס אליהם. מעניין שהחיוב זה מגן אבות, 502, כך אמרו בספרים, ש... 502, שזה גם מספר השנים של שלושת האבות, שזה מגן עלינו לישראל, וברוך מרדכי, 502. בכל זאת, מה עשינו בטבלה לפני, כפי שאמרנו, תקופה די ארוכה, כמה שנים, תראו את השנה פה, וממש אקטואלי לימים האלה. הטבלה הזו, אתה רוצה לדברים במרכז, פעם אחת בתורה, הופעה של איראן, עמלק, איראן עמלקי, פעם אחת בתורה מופיע, ומעלה ממש יוצר אטום, כן, יוצר אטום, כמובן שזה מה שעמלק מסמל, עמלק, עם שרוצה להשמיד את ישראל, כדור כל ההיסטוריה, מזמן המדבר, שהתקיף ישראל לפני שנחלה הארץ, גרמן, היטלר, אמן, כמובן כל עמלק, מי שאומר זו, עמלק עם לחם שרוצה ללוק את דמו של ישראל כחלב, זה עמלק שמתנגד ליהודי, לישראל. ומעניין שמופיעים פה את הפסוקים, הם אויב יודקם, האויבים של השם, כי ידם כסכה, כפי שכתוב, כן, הם פוגעים כביכול במלכות שמיים, יודקם, וידוע כתוב בספרים שיודקם, כותבים את זה מלא יוד ואב דלת ואי יוד זה הרציות יהודי, כבר שהיהודי הוא מייצג את שם השם בעולם יודקי, אם כן הם אויבי יודקי וגם הם אויב סלם רוצים לחסל את ישראל רשמית ורוחנית. עכשיו מעניין ביותר זה שמופיע פה האיסלאם ממש מעל יצר אטום, בגלל שזו ההשראה של האיסלאם, הם מאמינים שהמשיח שלהם יכול לבוא רק שישראל ישומדו, חס ושלום. אם כן, יצירת האטום שלהם זה כנגד ישראל, זה לא ספק. וזה בהשראת האיסלאם, כי הם אויבי ישראל, כפי שאמרנו, והשם, כפי שהתורה אומרת בדיוק, כפי שאמרנו, מעניין ביותר שזה מינימלי בתורה. גם מעניין לציין שגימטריה של איראן זה עמלק, זה עמלק. סדאם חוסיין שרצה לעשות אותו דבר בעבר, גימטריה עמלק גם, וברוך השם, בגלל שבגין כשומר מסורת, אוהב תורה, שומר מצוות, זכה לגילוי אלוקי שהרבי מלבב, כמובן היה לו איזה והוא מסר לו ואמר לו, כן, שהוא יכול לעשות את המבצע, זה לעשות שם אחד לידה, והרבי מלבב, זה היה דבר התגלה, והוא שלח את השליח ואמר לבגין, בגין שמע ועשה את זה. להסתפק מאוד עם לעשות ידע שיש הרבה סכנה. כנראה שנתניהו לצערנו עם היחס לתורה הזאת נשים בשלט ישראל לסניות ותלמידי חכמים, כנראה שלא זכר כגילוי כזה לעשות את זה. בכל זאת שלא היה מעניין ביותר שאיראן המלכי מפיע פעם בתורה עם יצירת האטום, וסירתו עם האיסר שהם אויבים אי והשם בישראל, והעיקר, כפי שהגמרא אומרת, ישראל לא עושים תשובה ברצון, נעמיד עליהם מלך קשה כאמן בעבר, ואז יצטרכו לעשות תשובה. אם אין תשובה, מעניין מאוד מופיע פה גם, כמו שיש אתיות מעניין, וגם השנה הזאת, כנראה שהיא מאוד משמעותית מתשע"ב, וכנראה הדברים האלה יהיו הרבה יותר חזקים, כפי שאנחנו רואים עכשיו, כל ההתפתחויות
שקוראים. בכל זאת, הטבלה מאוד מעניינת, מאוד חשובה לדעת, שכפי שכתוב בספרים, כל מה שקורה, הכל בתורה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה, התורה היא בחינת מחשב, שיש בה תוכנה של בריאת העולם, וזה מה שהדילוגים מראים, מה קורה בקבלה גם בבנו, כמו שכתבו, ורבינו בחי כבר 800 שנה, ואורגיח והרבה אחרים, שאמרו שכל, נכון מבינה בפירוש כן, שכל פרט טנטן שנמצא בעולם, מתרחש, הכל נמצא בתורה, ועכשיו ברוך השם לפני בית המשיח, הדברים המתגלים, אבל זה גם ידוע שלפני בית המשיח המלך מאוד מתחזק, וזה בא לידי ביטוי גם לא רק באיראן, זה גם בישראל, שההתנגדות לתורה, לקדושה, לכל הדברים שקורים עכשיו נגד תלמידי חכמים, שזה הכוח, התורה היא הכוח שחלק למלך, דווקא עכשיו באים ההתנגדויות האלה נגד השבת, חילולי שבת, לצערי בהמונים שפוגעים ללא ספק ומסכמים את ישראל, סכנה גדולה ביותר. אם כן, כדאי לעשות תשובה ולהבין שאנחנו נמצאים בתשובה בתקופה מאוד משמעותית בימים האלה לפני הפורים, יום מחיית עמלק, נזכה באמת